פנו אליי לגעת בכל הנושא הזה של אופרה חזה, תמיד נמנעתי כי הרגשתי שזה כאילו אני על חבית חומר נפץ, כאילו וואו. מלחמה ושלום, 30 שנה אחרי הסכסוך הגדול של המוזיקה הישראלית, ירדנה ארזי מבצעת שיר לזכרה של אופרה חזה. בשיר הזה יש חיבוק גדול מכל הכיוונים, ואני שמחה עם החיבוק הזה. את כבר לא בסביבה, את כבר לא מחייכת. לירדנה ארזי שיום אחד היא תשיר שיר לזכרה של אופרה חזה, זה היה נראה בלתי נתפס. אז בטח אם מי שיכתוב את השיר יהיה אותו בצלאל אלוני, מנהלה של חזה, ומי שהכיר מקרוב את היריבות המרה בין שתי הזמרות הגדולות האלה. אבל הזמן עשה את שלו, ועכשיו כשהיא מסכמת 50 שנה של קריירה, ירדנה ארזי משתפת פעולה עם אלוני, וביחד הם מוציאים לרדיו שיר לזכרה של חזה, שהוא חלק מאלבום שלם לזכרה שיצא בקרוב. לירון זייד פגש אותם לשיחה על מלחמה ושלום. בוא לירון. כן. בוא תראה את מקום שאני ממש לא גאה בו. למה לא גאה? זה חדר, תדע, פעם ראשונה שמישהו אי פעם נכנס אליו. תראה, זה מתפרק. כן, במצב מצוין. זה מתפרק, זה מתפרק, זה מתפרק. יש פה ערימה, ערימה של תמונות שער מלא. לא, לא, אתה לא, זה פשוט הרמה שלי. שזה לא יפורא. לא, הייתי אמורה למסגר אותם, אבל אין לי זמן. לא, אין לדמיין. אוי, תראה, זה אימא להם, משהו נפל. הקלישאה על הקירות שהיו יכולים לספר, כאילו הומצאה בשביל החדרון הצפוף הזה בבית של ירדנה ארזי. רגע, מה זה פה? זה, אוללה. מה זה? זה תקליט זהב. אוי ואבוי. הנה, רגע, רגע. אוי ואבוי. רגע, זה היה צריך להיות פה. הבחירה הזאת, לקבור את זה באיזה חדר. ושזה לא יהיה תלוי ברחת הבית. אתה אמרת את המילה לקבור, לא קברתי, הנחתי. אבל זה בחדר נסתר שאיש לא נכנס אליו. נכון. איש לא רואה את כל אלבומי הזהב שלך, מי שמגיע לבית. לא. למה? למה? למה מישהו צריך לראות את זה? זה לא שאני לא גאה בזה, אבל אני לא יכולה לחיות את זה. אני רוצה לחיות חיים נורמליים. ואם אתה נשען על כל הדברים האלה, אתה מתבלבל. עוד נגיד! חמישים שנה עברו מאז שארזי, הנערה היפה עם עצמות, התגייסה ללהקת הנחל. מאז היא המשיכה להוביל בתעשיית המוזיקה, גם ביחד, גם לחוד, גם בקלאסיקות של הזמר העברי וגם בפופ, והכל באינטנסיביות מעוררת הערכה. זה שנת 86, אני בטריטון, טריטון, באולפני הקלטה טריטון כל הזמן. הנה, אני רואה, רגע, בוא נראה. עד שאני מגיעה ללידה. 19 באוקטובר טריטון, 20 באוקטובר טריטון, 22 באסותה. והנה אלונה נולדה. ואז מה קורה? ואז חמישה ימים אחרי זה, אני כבר, יש איזה הופעה. מסיבת הפתעה לפאשה. ירדו על מיכל הקטנה, זה פשוט לא יתואר. רציתי לצעוק לזה, גם אני, גם אני, גם אני. ואלונה בסדר, והכל טוב, ולא צריך לדאוג. מה זה? איזה שנה זאת? 79, כן, פה אני מנחה את האירוויזיון. ערב טוב, מדאמז ומסיור, בונסואר, איסי, ג'רוזלם. הרי לא היה טלפרומטר, מהפחד שיהיה טקו. אני הולכת לכותל עם נתן, ואני מבקש את נסם האלוהים, בבקשה תעשה שלא יהיה טקו. וזה כתוב. כן, כי היה גבול למה שיכולתי ללמוד בצרפתית. ואלור, זה מתנו ישראל, כי את אנטט, אבק 54 פוינט. מה זה? 1988. זה בטח אירוויזיון. Her name is Yardena Arazi. בן אדם, הוא רק בשר ודם. זה דבלין, אני מייצגת את ישראל עם השיר בן אדם. אני רואה שהדבר הראשון שעשית זה קניות בעיר. ברור. בצהריים קניות בעיר, עם כל הכבוד לתחרות. בדיוק. לא קנו לי כלום, אז כשהייתי ילדה, פיציתי את עצמי שנים. מחור עצי, אלפי הזית, כפני הוותיקים. היומן שלה הולך להתמלא שוב בקרוב, בהופעות שבהן תחגוג את אותן 50 שנות קריירה, עם עיבודים חדשים לקלאסיקות הידועות שלה, אבל לא רק. תבדקי גם בפרדס ליד השוקת במימינור, בפרדס ליד השוקת, צלם באים וירוק
עם קילומטראז' כל כך ארוך על הבמה, היא כבר מרשה לעצמה לצחוק גם על הפספוסים הגדולים של הקריירה. יחד עם אורי זך היא עובדת על מחרוזת שירים שהוצאו לה לאורך הדרך, אבל בזמן אמת היא פשוט ויתרה עליהם. גם את כאן פספסת, יופי, יופי, נהדר. את סמל ומופת. כשהוא זה חיט מהנביא לי את השיר, אמרתי לו, זה נשמע לי כמו שיר ילדים. אני נולדתי במישור אשר אספת הים. איך פספסת שירים כאלה? נסיבות החיים, כל שיר בסיפור שלו. הנה עוד שיר כזה זניח שפספסת, בואי נבדוק את זה שנייה רגע. תבדקי את זה. ההחמצה. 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 הללויה לעולם. איך פספסת את השיר הזה? פספסנו זה כי שלמה צח פנה אליי לשיר את השיר הזה, אבל זה היה צריך להיות בקדם, בקדם אירוויזיון 79, זה היה אמור להיות השיר הזה, ואמרתי יופי של שיר, נשמע נהדר, ואז פנו אליי להנחות את האירוויזיון, ואז שלמה צח אמר לי, תראי, את האירוויזיון, הנחות, יש לך על בטוח, הללויה, אני לא יודע אם יזכה בקדם, אני לא יכול להבטיח לך, אז תחליטי מה את עושה. שולם עליכם, עליכם, שולם. חיבוק. ביידיש. בסדר, טוב מאוד. טוב להיות כאן, אני שמחה להיות כאן. את ההזדמנות הזו היא לא רצתה לפספס. אחרי עשרות שנים של נתק, הרזי חידשה את הקשר עם בצלאל אלוני, המנהל האישי של אופרה חזה, זכרה לברכה. איך זה היה לך, יצירת הקשר הראשונה הזאת עם ירדנה? רציתי, לא רציתי, רציתי, לא רציתי, אתה יודע, כמו שעושים, אנדנדינוס, הפלקטינו עם הפרח. וזה נורא פשוט. הייתה התרגשות קלה, לא יודעת איך היא תגיב. היא הגיבה כמו שהיא הגיבה. לא, אני הסתכלתי לטלפון וראיתי את השם שלו. מה הולך להיות, מה הוא רוצה, מה הוא רוצה, מה הוא יצעק עליי, מה יהיה עכשיו? שמעת? יצעק עליי, אתה מבין? על המאבק הזה בין ירדנה ארזי ואופרה חזה מלפני 30 שנה לא צריך להכביר במילים, הרי מזמן הוא כבר הפך למיתוס בתרבות הישראלית. אני לפני כמה ימים אני יוצאת מהבית ופועלי בניין ערבים ראו אותי ואמרו לאחד לשני, הנה אופרה חזה. לא אמרתי זה. איך זה התחיל כל הדבר הזה? מלחמת העולם? אין לי מושג. לא הייתה שום מלחמה. מה לא הייתה שום מלחמה? שאני אקריא לך ציטוטים של דברים שאתה אמרת? תקשיב, אני כבר קראתי בהרבה עיתונים דברים כאילו אני אמרתי ולא אמרתי. בצלאל אלוני מתראיין בעיתונות בידיעות אחרונות למשל, והוא אומר, ירדנה ארזי יצירה מלאכותית, משהו דפוק בכל המערכת שלה. בעיתון אחר שיצא היום, הוא אומר, כל פעם דוחפים את החיקוי העלוב הזה ירדנה ארזי. בצלאל אלוני מגיב הכל השמצות. את מתקפת הדיו הוא מכנה פרובוקציה של יחסי ציבור כדי לקדם את מכירת תקליטה החדש של ירדנה ארזי. מה התקשורת האיומה הזו שקוראים לה פייק ניוז היום? מה היא מסוגלת לעולל? תקליט הדיו לא הייתה פייק ניוז ולא הייתה תרגיל יחסי ציבור. אני הגעתי להופעה, הקיפו אותי שומרים כי אז היו צריכים שומרי ראש, זה היה בלונה פארק בתל אביב, וכמו שאני יוצאת מהוון, השומרים הקיפו, מחזיקים יד ביד, ואז אני רואה, מתוך הידיים של השומרים, אני רואה יד עם אקדח כזה של דיו, ואז התיזו עליי את הדיו לפני שעליתי לבמה. ואני אגיד לך מה, וזה הדליק לי אור אדום מאוד גדול, כי אני פחדתי שהמהלך הבא יהיה יותר אלים. אז בואי אני אגיד לך מה, אנחנו אף לא היינו בארץ, הקלטנו בחול. טוב, אני לא מאשימה אתכם, אני חושבת שהיה באמת, הייתה מלחמת מעריצים. בואי בזה נסגור את הסיפור. ועשו מזה אייטם של ביבי נגד מי היום? ביבי נגד מי? נגד כל העולם. ביבי נגד כל העולם, יצוי. אולי תדברו זו עם זו, תיפגשו, תגידו שלום, תעשו שיחת פיוס. תשמע, אני לא רבתי עם ירדנה ואני לא רבה עם ירדנה. היא לא המתחרה שלי ואני לא המתחרה שלה. אין בינינו שום דבר, זה רק מלחמה של יחסי ציבור. חבל לי. טוב, אנחנו חשבנו שנגיע כאן לתוצאות של קמפ דיוויד. לא כל כך הגענו, אבל אולי... אני בעד. את בעד, טוב. אתה שומע שאני בעד. כן. העניין הזה של שחור ולבן, טובים ורעים, מזרחים, אשכנזים, אני לא שייכת, זה לא אמיתי, זה לא נכון. אז כל הדבר הזה מבחינתי הוא פצע.
הוא פסע, כי אני הרגשתי באיזשהו מקום שנעשה לי עוול מהבחינה הזו. כמו שהיא נפגעה, אופרה נפגעה מאוד. בוא נזכיר, אנחנו למעלה מ-30 שנה אחרי זה, וגם בצלל וגם אני חושבת, עברנו דברים. זה מאחוריי. אני כישראלית מאוד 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 גאה בכל העשייה של אופרה ובצלל כמובן. עשו לנו, לישראלים, כזה כבוד בעולם שאני חושבת שלא היה לו אח ורע באותה תקופה. את כבר לא בסביבה, את כבר לא מחייכת, הזיכרונות עוד נושרים כמו טיפות. סגירת המעגל הזו הגיעה כשהוצע להם לשתף פעולה במסגרת האלבום כל הנשמה לזכרה של אופרה חזה בהליקון ובכאן ג'. בצלאל אלוני כתב והלחין שיר לזכרה, ירדנה היא המבצעת. מאז שהיא נפטרה, לא כתבתי כלום לזכרה, שום דבר לא, זה שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. ופתאום איזה שורה התחילה, איזה דמזם לי בראש. הרגשתי גם את הכאב ובעיקר את הגעגוע, שזה כאילו הדבר הכי חזק לדם, גם אצלך בנפש וגם בשיר. את צודקת 100%. בגעגוע של שחוזרת והולכת אל כולנו. באמת כל כך הרבה שנים ביקשו, פנו אליי לגעת בכל הנושא הזה של אופרה חזה, ולא, אתה יודע, תמיד נמנעתי, כי הרגשתי שזה כאילו אני על חבית חומר נפץ, כאילו וואו, היה כאן משהו שמאוד ריגש אותי בדבר הפשוט שלו. זה עשה לי פה קווץ' בלב. היא ריגשה אותי מאוד בשיר, ואני חושב שזה יסגור את הסיפור. מגיע לאופרה חזזל שירדנה תשאיר לזכרה את השיר הזה. בשיר הזה יש חיבוק גדול מכל הכיוונים, ואני שמחה עם החיבוק הזה. אני שמחה, אני חושבת שהגיע הזמן, הגיע הזמן באמת להתפייס בכלל עם האיבה הכל כך מיותרת הזאת. הגיע הזמן.